יש כאלה אפילו יכול להיות גדול עולם, גדול הדור, אבל אין לו שפה. הוא ידבר, כולם ירדמו. לא כל אחד זה מרן הרב עובדיה, שהיה איש האשכולות, הכל בו. הוא גם תלמיד חכם עצום, גם יודע כל המקמים, גם יודע לשיר, גם יודע להיות חזן, גם יודע לקרוא בתורה, גם יודע להיות מוהל, גם יודע להיות שוחט, גם יודע להיות חזן, גם יודע לתקוע בשופר, הכל היה עושה הרב עובדיה. אין דבר שלא היה עושה, אין דבר נעילה ממנו. ושהיה מדבר, כולם מתעלפים. היה נותן לך להרגיש את המציאות כאילו אתה נמצא שם. לא משנה מי יהיה בשיעור, גדול, קטן, תלמיד חכם, איש פשוט, כולם היו מלקקים את האצבעות שלהם. אבל לא כל אחד ככה. אחד השם חנן אותו, אחד לא. לא מוריד מגדולתו. לא ניחן בזה הזמן. אחד לא ניחן בקול יפה, אז מה לעשות? נכון שיש מעלה גדולה לאדם שיש לו קול יפה לשיר? שמה, לא היה שיר חס ושלום, שירי עגבים, שירי גיהנה. אלא היה שיר שירים לשם יתברך. רבנו אבא ישראל, אבא לשם טוב אומר, הייתי מוכן לתת חצי מהתורה שלי לוותר עליה, כדי שהשם רק ייתן לי קול יפה שאוכל לשיר לפניו. איך אומר הבעל שם טוב? מעלה של שירה זה דבר גדול, אנשים בשבת לא שרים. למה אתה לא שר? למה אתה לא שר בשבת? מה ביקשו לך, לשיר את התקווה? השיר, שבת, מה אתה בא בלתמוע? מה אתה עושה פרצופים? תשיר. לא, אני מתבייש, מי אתה מתבייש? מתבייש לשיר? תשיר! שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל לפני אותם. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל לפני אותה. זה מעלה גדולה. אני אמרתי להם פעם בשיעור. פיצחו, תפצח פיצוחים, ורננו, וזמר. בסדר, גם תפצח, גם תשיר, מה אתה רוצה? אמרתי לך, לא, תאכל פיצוחים, אני לא יודע, תאכל, אבל תשיר. אתה עושה ג'עלה, אבל תאכל, תשיר גם. פיצחו, ורננו, וזמרו, חזק וברוך, הכל טוב. לדעת, יש מעלה גדולה בשירה.